מצא את המצב הדדי בין הישרים הבאים. אם הם נחתכים, מצא גם נקודת החיתוך ביניהם. אז שוב יש לנו שני ישרים. נבדוק דבר ראשון, האם וקטורי הכיוון שומרים על אותו יחס. 4 חלקי מינוס 1, רואים מיד שזה לא כמו, שונה מ-0 ל-1, וזה גם לא כמו מינוס 1 ל-2. מה זה אומר? זה אומר ש-L5 ו-L6 לא באותו כיוון. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שהישרים האלה נחתכים, או שהם מצטלבים. ההבדל כאמור זה האם יש ביניהם נקודת חיתוך. אמרנו שנחפש אותה. רק שעכשיו לשים לב, לא מספיק לבדוק אם מינוס 1, 7, 4 נמצאת על L5. כי אם היא נמצאת על L5, זה אומר שהם נחתכים, אבל אם היא לא נמצאת, אז זה לא אומר כלום. כי יכול להיות שהם נחתכים, אבל במקום אחר. במקרה כזה, מה שנעשה, נחפש נקודת חיתוך באופן כללי בין הישרים האלה. איך עושים את זה? משווים נקודות כלליות. בואו נרשום את זה פעם אחת. כדי למצוא חיתוך בין הישרים, נשווה נקודות כלליות. נקודות כלליות זה אומר שב-L5 זה מינוס 3 ועוד 4T, 5 ו-1 פחות T. ובישר השני זה מינוס 1 פחות S, 7 ועוד S, 4 ועוד 2S. ועכשיו אנחנו משווים בין ה-X'ים בנפרד, בין ה-Y'ים בנפרד ובין ה-Z'ים בנפרד. עכשיו, את כל מה שכתוב כאן אתם לא חייבים לרשום כשאתם כותבים הוכחה. לא צריך לרשום את זה. מספיק לרשום ישר את החלק הבא, שאומר מינוס 3 ועוד 4T שווה מינוס 1 מינוס S, 5 שווה 7 ועוד S, ו-1 מינוס T שווה 4 ועוד 2S. זו מערכת של 3 משוואות בשני נעלמים. אפשר ישר לרשום את זה. מה שרשמתי פה זה רק לטובת ההסבר כרגע. טוב, אז בואו נעיף את זה ונמשיך עם החישוב. עכשיו, יש פה מערכת של 3 משוואות בשני נעלמים. אנחנו ננסה לפתור את המערכת. אם יש T ו-S שמקיימים את כל המשוואות, אז אלה T ו-S של נקודת החיתוך. אם אין, אז זה נקודת חיתוך. בואו נראה את זה. כאן יהיה נוח לבודד את S. זו המשוואה שכדאי להתחיל ממנה. S שווה מינוס 2, נכון? אני מעביר את השבע. זה הדבר הראשון שכדאי לעשות. אחר כך ניקח את ה-S הזה ונציב באחת המשוואות, נגיד בראשונה, זה לא באמת משנה. נציב פה ש-S הוא מינוס 2. מה שנקבל זה מינוס 3 ועוד 4T שווה מינוס 1, וכאן יש מינוס S, אז זה יוצא פלוס 2, כי זה מינוס מינוס 2. סך הכל 4T שווה, זה מינוס 1 ועוד 2 זה 1, כשנעביר את ה-3 זה יצא 4. אז T שווה 1. יצא לנו כבר T ו-S. אבל אל תחשבו שפה זה נגמר, כי T ו-S האלה חייבים לקיים את המשוואה השלישית כדי שתהיה נקודת חיתוך. אז אם הם יקיימו את המשוואה השלישית, יש נקודת חיתוך. ואם הם לא, אז אין נקודת חיתוך. בואו נציב את ה-T וה-S האלה. כאן. אז 1 מינוס T זה אומר 1 פחות 1. ו-4 ועוד 2S זה אומר 4 ועוד 2 כפול מינוס 2. 1 פחות 1 זה 0. 2 כפול מינוס 2 זה מינוס 4. 4 פחות 4 זה גם 0. יצא פסוק אמת. מה זה אומר? זה אומר שהישרים נחתכים. כי זה אומר שה-T וה-S האלה מקיימים את כל 3 המשוואות. זהו, מצאנו את המצב ההדדי. אבל, כתוב פה, אם הם נחתכים, מצא גם את נקודת החיתוך ביניהם. אז עכשיו צריך למצוא את נקודת החיתוך בין הישרים. העניין הוא שזה דבר די פשוט. זה דבר די פשוט כי מצאנו את T ו-S שמקיימים את נקודת החיתוך. מצאנו שאם T שווה 1, אז L5 יגיע לנקודת החיתוך, ואם S שווה מינוס 2, אז L6 יגיע לנקודת החיתוך. כל מה שנשאר זה להציב או T שווה 1, או S שווה מינוס 2,
ולמצוא את נקודת החיתוך. בוא נציב t שווה 1, זה יותר קל. נציב את מה שיותר פשוט, כי שניהם הגיעו לאותו מקום. אז אם t שווה 1, אז ה-1 הזה כפול 4 0 מינוס 1 זה פשוט 4 0 מינוס 1. כלומר, מינוס 3, 5, 1 ועוד. אפשר לרשום 1 כפול אם אתם רוצים. 4 0 מינוס 1. זה יוצא ככה, מינוס 3 ועוד 4 זה 1. 5 ועוד 0 זה 5. ו-1 ועוד מינוס 1 זה 0. זו נקודת החיתוך בין הישרים. אם היינו מציבים s שווה מינוס 2 פה בישר השני, היינו מגיעים לאותה נקודה בדיוק. זהו, אז ככה נראה מצב שבו הישרים נחתכים, וככה מוצאים נקודת החיתוך.